ניסן מתנועת שלום עכשיו! ישראל שולטת על המרחב היבשתי, האווירי והימי ברצועת עזה. ישראל מחליטה אם מוסה יצא לחתונה של אחותו בשכם, אם פאטמה תצא לתואר שני באנגליה, ואם אחמד יצא לניתוח השתלת כליה בסורוקה. ישראל מחליטה כמה שעות חשמל יהיו בעזה, וכמה ליטר מי שתייה ייכנסו לעזה. ישראל מחליטה כמה טון כרובית ייכנסו לרצועה וכמה טון גזר ייצאו מהרצועה. היו שנים שישראל חישבה צריכה יומית של קלוריות לתושבי הרצועה. לחמאס יש אחריות על חיי התושבים בעזה, ושני מיליון בני אדם מוחזקים כבני ערובה. קורבנות של ישראל, קורבנות של החמאס, קורבנות של המציאות. אבל הסכסוך הזה הוא לא סימטרי. אנחנו החזקים, אנחנו הריבון, אנחנו מחליטים מי יחיה ומי ימות. לממשלת הימין אין תוכנית, אין חזון, אין מדיניות, אין להם מושג! אין להם מושג מה הם רוצים לראות בעזה עוד חצי שנה, עוד חמש שנים. כשהם אומרים לנו שקט יורים, אנחנו צריכים לצעוק בחזרה. ירינו מספיק, שתקנו מספיק, הגיע הזמן להפסיק לראות ולהפסיק לשתות. מבחינתם של ביבי, בנט וליברמן, שימשיך המצור, שתמשיך האלימות, שימשיך הכיבוש. הם לא מעשו בשכול, בחורבן, בארס ובשנאה. הם מנסים לנהל את הסכסוך, אבל בעצם הסכסוך מנהל אותם. ובינתיים עוד דם נשפך, עוד אנשים נהרגים, עוד משפחות נהרסות. הממשלה מזניחה באופן עקבי את הבעיות המהותיות המוטלות לפתחה, ובוחרת פעם אחר פעם לשים פלסטר על פצע ירי. כך היא עושה עם קצבאות הנכים, כך היא עושה עם הדיור הציבורי, כך היא עושה עם הטיפול במבקשי המקלט, וכך היא עושה עם הסכסוך הישראלי-פלסטיני. שני מיליון פלסטינים בעזה לא הולכים לשום מקום. אחוז האבטלה בעזה עומד על 40%. 96% מהמים לא ראויים לשתייה. ברוב הימים יש פחות מ-4 שעות חשמל ביום. אין פתרון פשוט למשבר בעזה. אין קסמים, רק פשרות. הפתרון היחיד שיאפשר לבנות כאן מציאות של צדק ושלום לכל תושבי האזור הוא פתרון הכולל גם את עזה. שתי מדינות לשני עמים. הפלסטינים בעזה קורסים תחת המשבר ההומניטרי החמור. הם דורשים עצמאות, הם דורשים תקווה. 40% מהם מתחת לגיל 15, 50% מהם מתחת לגיל 19. בצד השני של הגדר יש דור של צעירים פלסטינים שכל מה שהם הכירו מעולם הוא כיבוש. המפגש הראשון בין צעירים ישראלים לפלסטינים הוא במחסומים, במעצרים ובהפגנות. הדור שלי נולד במהלך האינתיפאדה הראשונה, התבגר במהלך האינתיפאדה השנייה ושירת בצבא בעופרת יצוקה, עמוד ענן וצוק איתן. הסכסוך עם הפלסטינים הוא הפסקוד משני צידי הגדר, ייפצע וייהרג בגלל ההסלמה הזאת. אנחנו נסחוב את הגופות של החברים שלנו, אנחנו נבכה בלוויות שלהם. חייבים לעצור את המלחמה הבאה, חייבים לעצור את מעגל האלימות, חייבים לשקם את הרצועה. כשהפלסטינים סובלים, אנחנו סובלים. תודה רבה.